זה הסיפור שלי, אני מחפש את אבא שלי. אז זה הסרט. כך תלך לפני העדר, תבין הכל תדע, לא תאמר מילה אחת. הרעיון היה שאבי יספר את סיפור חייו לאחד הילדים. זה היה הסיפור שהוא מספר לך את כל מה שקרה לו. שיראו אותי גם במצלמה כאילו? בדקתי איתם אם הם מוכנים. מיכל הייתה קצת עסוקה, עוד לפני השנת שירות, אבל שלומי הסכים. יצאנו, אני, שלומי ואבא, אבל יוק, אבא לא דיבר. אמרתי, טוב, אני חייב לצאת למסע בעקבות הסיפורים של אבי. חביבי, את זה אין לאף אחד. אילנה דיין מביאה קפה. הוא המורה היחיד שנצרב אצלי בתודעה. הוא היחיד שאני זוכרת, והוא בטח היחיד שאני מתגעגעת אליו. נדמה לי שאת היחס הזה של כבוד למקצוע שלך, קיבלתי ממנו. כבר בתקופה ההיא לא היו יותר מדי מורים גברים, ולא היו יותר מדי מורים ותיקים כמוהו, ולא היו יותר מדי מורים שמחים בחלקם כמוהו, שלא מתייחסים למקצוע שלהם כאל ברירת מחדל. לא יכולתי להיות שום דבר אחר, אז יצא ממני מורה. לא, הוא היה מורה כי זה מה שהוא אהב להיות, וזה מה שהוא רצה להיות, וזה מה שהוא ידע להיות, וזה מה שהוא היטיב להיות. הוא נולד בדובנו, עיירה פולנית באוקראינה של היום. כבר בגיל 16 החל את דרכו בהוראה. הסיפור נודע לי כשבמסגרת התחקיר הצבתי לידו מצלמה באחת מארוחות הערב. הוא אמר לי שאם אני רוצה להתחיל לעבוד באופן קבוע, שהוא ישלח את הקרטה. מנהל בית הספר שלו המליץ עליו כמורה למתמטיקה לילדיו של המושל הצבאי האזורי. כשאני חושב על זה עכשיו, זה בערך כמו שילד בן 16 מג'בליה ילמד את בניו של אלוף פיקוד דרום. במשך השנים, כל מה שהיה צריך בהקשר לדובנה, אמא שלי הייתה אומרת, נדבר עם בעל הבן. זאת אומרת, הוא היה שגריר של דובנה פה. ב-1947, על הספינה המעפיל האלמוני, הוריי עלו ארצה. חשבתי שפגישה עם תלמידי מחזור א' יעוררו בו את הזיכרונות, ובאמת האימור הצליח. התרגשתי כששמעתי את אבי שר לתלמידיו את השיר ששר לנו בבית. זוכרת שהייתה התלהבות. הוא היה מתנועע בכיתה, והנוכחות שלו הייתה פיזית מאוד מורגשת. זה משהו, אולי בסגנון סוקרטי, כאילו שאלות ותשובות, ולאט לאט היינו מתקדמים, והוא היה מחלץ מאיתנו את הכיוון שאליו ראוי להגיע באותו שיעור. הוכחה מתמטית, אז לרוב היא צריכה להיות כמה שיותר קצרה, צריכה להיות קומפקטית, זאת אומרת יש ערך לזה שהיא מינימלית, ואני חושב שהדבר הזה שיכתוב סיפורים קצרים, ושלמרות שאני מנסה להגיד לפעמים דברים מורכבים, השאיפה האלה יש איזו סוג של קומוניקטיביות, זה דברים שאני למדתי דרך המתמטיקה ודרך האהבה למתמטיקה. אז אני אומר, אז באופן עקיף, אז אני חושב שבעל הבן הוא גם קשור לכתיבה שלי, הוא לא רק קשור לדברים אחרים. אני זוכר, כשהייתי בגלי צה"ל, הייתי כתב החינוך, ובאחד הימים ישבנו בחדשות, במערכת, דיברנו על מורים, על מורה לחיים, ואני אומר, לי היה מורה לחיים. היה לי מורה מצוין, מורה למתמטיקה, לדעתי המורה הטוב ביותר בארץ. התחלתי לספר קצת סיפורים, ואז אני שומע מאחוריי קול, מה? גם אתה למדת אצל בעל הבן? אני מסתובב, אילנה דיין. נורא רציתי שהוא יעריך אותי. היה לי חשוב
שהוא יחשוב עליי דברים טובים. ואני חושבת שאלה היו, הבחינות במתמטיקה, היו הבחינות היחידות שממש ממש כאבה לי הבטן קודם. אני לא יודעת לומר אם מה שהוא לימד זה מתמטיקה, או מה שהוא לימד זה איזושהי התייחסות למקצוע הזה, כן, למתמטיקה, אבל איזושהי התייחסות לחיים. היו לו ערכים שכבר בציבור המורים הצעירים כבר לא היו ברורים מעליהם. מוסר עבודה של אשר היה מוסר עבודה בלתי רגיל. כאשר משרד החינוך יזם את הפרויקט של מורה לחיים, האוסקר החינוכי, בכל מקצוע ומקצוע, לא היה לי בכלל ספק שיש לי את האוסקר. זה 50 שנה מלמד אשר בלבן מתמטיקה. בתלמה ילין הוא הופך מספרים לאומנות. התלמידים שבאים אלינו לומדים לא רק את מקצועות האומנות, אנחנו מלמדים מתמטיקה בתוכנית מורחבת, שגם מקצועות האומנות וגם המקצועות העיוניים יהיו באותה רמה. והמורה המצטיין אשר בלבן. כל הכבוד. אני רציתי להודות ל5,000 הבוגרים באשר הם שם, בוגרים ובוגרות, שבמשך השנים הספקתי לתת להם קצת מאהבה למלכת המדעים למתמטיקה. במלחמת יום כיפור נפל אחי הבכור שלמה בחזית המצרית. אבי זקף קומה והמשיך ללמד את אלפי תלמידיו ביתר דבקות. אני יודעת שהוא ידע על הטרגדיה שלנו, שנפטרה אחות שלי שלמדה בעירונית ט', היא נפטרה בחופש שבין כיתה י"א לכיתה י"ב, ממחלה נדירה שלא ידענו עליה אפילו. ואני זוכרת שהייתה פעם שהוא דיבר איתי, הוא לא דיבר על השכול הפרטי שלו, אבל אני ידעתי על שלו והוא ידע על שלי. והיה משהו במבט ומשהו כאילו הוא אמר לי, אני יודע מה את עוברת. ואני זוכרת שזה נתן לי המון. התחושה הזאת של כאילו שותפות גורל. אילו אפשר היה לקחת מצלמה ולסגור על הפנים שלו, ואז על העיניים, ואז על הברק בעיניים, ברגע הזה שהמשוואה נפתרת. שהוא אומר משהו ואנחנו מגיבים, והוא אומר עוד משהו ומישהו פותר את זה. אילו אפשר היה לשחזר את הרגע הזה ואת הברק הזה בעיניים. יש לך מבט נורא דומה, אבל את הברק ואת הרגע הזה ואת תחושת הקסם הזאת, אילו אפשר היה לשחזר ולסיים איתה את הסרט הזה, אז ככה הייתי עושה את זה. לאחר האירוע המוחי, אבי היה מוטרד. איך הוא לא זוכר דבר פשוט כמו נגזרת של טנגנס אלפא? אני חייכתי, החלפתי מבטים מבוישים עם הרופאים, ורצתי לחפש בספרים. הוא נזכר בינתיים. עמוד השם תיעלם בתוך החדר, מה שהוא בך יאמר לך המשך בדרכך. Poi scuda, was meint man do, mama Rino ist doch Gesang, Mole ist doch Fuhl,